כתיבת עולם, פרק ד', נתיב התורה, פרק ד'. הפרק הזה עניינו ההכנות הנפשיות לזכות בתורה. אנחנו בהכנה השישית, חולין מ"ד עמוד ב', אמר רבי חסדא, איזה תלמיד חכם הרואה טריפה לעצמו. ואמר רבי חסדא, איזה שונא מתנות יחיה, זה הרואה טריפה לעצמו. דרש מר זוטרא משם דרב חסדא. זאת אומרת, שתי האמרות הראשונות זה רב חסדא, וזה מר זוטרא בשם דרב חסדא. כל מי שקורא ושונה ורואה טריפה לעצמו ושימש תלמידי חכמים, עליו הכתוב אומר, הגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. הבנו. שונא מתנות. אפילו מתנות של עצמו, שזה הבהמה שלו, אולי היא כשרה, אולי היא לא כשרה, טריפה, לא טריפה, הוא פוסק שהיא טריפה. זאת אומרת, לא אכפת לו להפסיד כסף, הוא לא נעול על כסף. כמובן, כל המידות הרעות מפריעות ללמוד תורה, וכל המידות הטובות עוזרות ללמוד תורה. כולם, זה ברור. לכן התורה לא ניתנה לאדם הראשון, אלא 2448 שנה לאחר מכן. אחרי 2000 שנה של חינוך למידות טובות מכוח אברהם, יצחק ויעקב וכן הלאה. אבל פה זה דבר עצמי. ההבנה של תורה וקבלת מתנות. אדם שואב מתנות או לא שונא מתנות, הוא נעול אחרי העולם הגשמי. הוא מעוניין, הוא אוהב דברים גשמיים. אין בזה עבירה. הוא לא גונב, זה כשר, אבל הוא מאוהב בזה. אי אפשר להיות מאוהב בשני דברים. אי אפשר להיות מאוהב בשם ומאוהב בדברים גשמיים. אפשר להבין בשכל דברים סותרים. אני מבין מה התורה אומרת, אני מבין מה הרשע הזה אומר. אבל להרגיש, לרצות, אני לא יכול לרצות שני דברים סותרים. ואם אני רוצה את האחד, השני נחלש. אם אדם הוא מעוניין בדברים גשמיים, מתעניין, שמח, הוא חומרי. הוא קשור לדברים חומריים. אז הוא לא יכול להבין תורה, שזה דברים רוחניים, שכליים, עליונים, אלוקיים. מה, לא יכול להבין תורה? הנה כתוב, שניים עושים בטלית. אתה מבין את התורה על פי צבע גשמי, על פי גוון חומרי.
אז אתה לא מבין. בוודאי שאתה לא תלמיד חכם שצריך לפסוק הלכה. כדי לפסוק הלכה צריך שאדם לא יהיה מוטה, מה שנקרא אצל בעלי המוסר נגיעות. אם יש לו נגיעות שהוא אוהב את הגשמי, זה מרחיק אותו מהבנת התורה. ההפך בין התורה ובין החומרי. וכי התורה נגד החומרי? ודאי לא. אם התורה הייתה נגד החומרי, אז למה השם שם אותנו בעולם חומרי? אבל התורה היא צריכה לנהל את החומרי, ולא שהחומרי ינהל את עצמו. כמובן, אדם יש לו יצר חזק לקבל מתנות. הוא לא גונב, הוא מקבל מתנה. מה הוא עשה רב עשה? לפעמים אין ברירה, ברור, סבא שלך מביא לך מתנה, אתה אומר, אני שונא מתנות, וזורק דרך רב. בזה שאתה מקבל ממנו מתנה, אתה בעצם נותן לו. אתה נותן לו נחת רוח. זה בסדר. זה בא במסיעד, עמוד ז', אם אני לא טועה, האם במקום לתת טבעת לאשתו, היא יכולה לתת לו טבעת? לא, הוא צריך לתת. אבל אם הוא איש חשוב מאוד והיא בחורה ענייה, ואדם עני שנותן מתנה לאיש חשוב מאוד, האיש החשוב לא צריך את זה, אבל האיש העני מתכבד בזה. פגשתי את ראש הממשלה ונתתי לו חוברת קטנה שכתבתי, הוא אמר לי תודה רבה, הוא עשה לי טוב. אומרת הגמרא, בהנאה הזאת שהוא נהנה שהשני קיבל את המתנה הזאת, אפשר לקדש. כלומר הוא אומר, הרי את מקודשת לי בהנאה הזאת שאני נותן לך בכך שקיבלתי את הטבעת שלך. לפעמים הסבא מביא מתנה, אתה לא צריך את המתנה, אבל אתה מקבל בשמחה כדי לשמח את הסבא. בסדר, זה יוצא דופן. אבל זאת הסיבה האמיתית. אדם באופן טבעי יש לו יצר הרכוש. לכן הוא גונב. לכן בסר התברות, כתוב לא תגנוב. ולא רק, אלא כתוב לא תחמוד. אם אדם הוא חומד, בסוף הוא עלול לגנוב. אז אדם צריך לכפות את יצרו, לא להיות נעול על דברים גשמיים שהוא מקבל מאחרים. ואפילו שהוא מקבל מעצמו, כגון בהמה טריפה. הוא מטריף את הבהמה, אפשר לקל, אפשר להחמיר, זה עולה הרבה כסף באמא. מטריף. הוא לא חס על זה. בעצם אם הבאמה הזאת התריפה, זה השם סידר. אם השם סידר, אני צריך לקבל. בעצם אם השם סידר ככה, זה לא שלי. זה לא שלי. זה של ההפקר, זה של פח השפע,
זה של ריבונו של עולם, אני לא לוקח את זה. מי שקורא ושונה ורואה טריפה לעצמו, קורא ושונה, בוודאי קורא איזה תורה שבכתב, שונה איזה תורה שבעל פה, אלא קורא שונה, מה שנקרא עמלה של תורה, הוא עמל בתורה. כדי לעמול בתורה צריך להיות משוחרר מן הגשמיות. ברוך השם, עכשיו ישיבות, יש אוכל, יש אור, יש חימום, יש קירור, יש מיטה, יש מזרון. נו, ברוך השם. אבל זה לא תמיד היה כך. לפעמים היו תנאים מאוד קשים. גם היום יש ישיבות שהמצב החומרי הוא לאין ערוך יותר טוב מהישיבה הזאת. אבל זה לא אכפת לו. הוא איפה שהוא לומד הכי טוב תורה, הוא לומד. וגם הקורונה מאוד מקשה. לא משנה. עמלה של תורה. אדם לעמל יולד. הוא נולד בצורה כזאת, שהוא לא זוכה לשום דבר בלי עמל. אז הוא קורא. הוא שונה. ורואה טריפה לעצמו, וזה מדרגה גבוהה של שונא מתנות יחיה. זאת אומרת, הוא שקוע ושקוד ברוחני, והוא מנותק מן החומרי, ושימש תלמידי חכמים ללמוד אצלם סברות, ישרות וכו' וכו'. ולא בעל גאווה, אני הוא מעצבן, אני לומד לבד, אני מבין לבד, וכן הלאה וכן הלאה. אז עליו הכתוב אומר, יגיע כפיך כי תאכל, יגיע כפיך בתורה בפסוק הזה, אשריך וטוב לך. הוא מאושר. רבי אלעזר, רבי אלעזר, יבו משדרי למי בן נשיא מידו, שהיו שולחים לו משהו מבית הנשיא. אין יודע מה, איזה מתנה, איזה אוכל, איזה רעית, איזה כסף. לא שקיל. הוא לא קיבל. הוא אמר, תודה רבה, באמת, קחו בחזרה, תיתנו לנו. אני מאוד מקווה. וחייבו מזמני לה, שהיו מזמינים אותו לבית הנשיא, נשיא ישראל, לרוחה או משהו, לא אזיל. אמרו לו, למה כבודו לא בא? אמר, לא בא אמר, כבודו לא רוצה דרך יהיה? שנאמר, ושונא מתנות יחיה. אתם שולחים לי מתנות? כלומר, אתם רוצים לקצר ימיי. לא, לא, חס וחלילה. רבי זרע, יבו משדרילה, אם שלחו לו מתנה, לא שקיל. יבו מזמנלה, אבל כשהיו מזמינים אותו, אזיל. למה? אמר, התייקורי ודמתייקרי בי. הם מתקדמים בי, מתכבדים בי. דומה לסיפור של הסבא והסיפור של הטבעת. הם לא מזמינים אותי כדי לכבד אותי. הם מזמינים אותי כדי לכבד את עצמם. אמר לי רב אחד גדול, הרי יש שאלה ידועה, האם מותר לרב לקבל כסף? טוב, מתירים. אבל ודאי, יותר טוב שלא. אני אומר, לא. אני מקבל כסף בגלל שמכבדים אותי.
אני בא לאירוע, לחתונה, מושיבים אותי. וזה מבייש אותי, שמכבדים אותי. על זה מגיע לי פיצוי. במקום לשבת עם חבר'ה, אני יושב בשולחן של מכובדים. פעמים, אדם אומר לי, אתה מוזמן לחתונה שלי, אני מכבד אותך בברכה. אני אומר לך, אין צורך. אני יודע לברך. ילד קטן, בשנתיים, באים הדודים, תראו, הוא חמוד, הוא כבר יודע לברך, לברך. תראו, קטן, שתשב עם זאת. אבל אני מקווה שאתם יודעים שאני יודע לברך. אז אתם לא עושים לי שום כבוד, אם הייתם מבקשים ממני איזה שיעור מהר"ל, נתיב התורה, לא עושים לי כבוד שאני יודע מהר"ל. אבל מה אתם עושים לי כבוד? לא. זה לא כדי לכבד אותך, זה כדי לכבד אותנו, שאתה בא לומר, אתם יכולים. שעתיים הלוך, שעתיים חזור, שעה שם. אני חבר שלכם, אני עוזר לכם, מה שאני יכול. אל תבזבזו לי זמן. אז הוא לא רוצה לכבד אותי. הוא רוצה להתכבד. טוב, מה נעשה? אז הוא הלך, רבי זהר. גם בסוף פרקי אבות. אמר רבי יוסי בן קיסמא, פעם הלכתי בדרך, פגשתי איך בן אדם, שאל אותי איפה אתה, אני אמר, כאילו אני מעיר גדולה של חכמים ושל סופרים, אמר לי, אולי אתה רוצה לבוא אלינו הרב בעיר שלנו ואתה תהיה רב שלנו. אמר, אפילו אתם נותנים לי כל הכסף וכל הזהב שבעולם, אני לא בא, שנאמר, טוב לי תורתיך מאלפי זהב וכסף. פרק שישי. אמר רבי יוסי בן קיסמא. פעם אחת הייתי מלך בדרך ופגע בי אדם אחד. נתן לי שלום וחזרתי לו שלום. אמר לי, רבי, מאיזה מקום אתה? אמרתי לו, מעיר גדולה של חכמים ושל סופרים אני. אמר לי, רבי, רצונותך שתדור עמנו במקומנו, ואני אתן לך 1,000 דינרי זהב, באבנים טובות ומרגליות. אמרתי לו, אם אתה נותן לי כל כסף וזהב ובנים טובות ומרגליות שבעולם, אין נידר אלא במקום תורה. וכן כתוב בספר תהילים, לדוד, מלך ישראל, טוב לתורתיך, מאלפי זהב וכסף. קושיה! הם רוצים רב, מצווה גדולה, שילך. מתורת בספר כבוד חכמים ששכחתי שם המחבר ולא היה תלמיד של אדמו"ר ממונקאץ', הם לא רצו רב ללמד תורה, הם לא רצו רב לפסוק הלכה, רצו רב להתכבד בו, כבוד הרב, כבוד הרב, כל פעם שיש איזה אירוע שמים את הרב על קתדרה, אין לי זמן לשטויות כאלה. אני מעדיף ללמוד תורה וזהו. זה אותו עיקרון. טוב, אז רבי זרע הלך, בסדר, הולך. אבל פה נעבור לעיר שלמה וכל זה, לא רצו. אם כן, למדנו דברים ברורים, שתמיד חכם צריך לברוח מן חומרים. רבינו הרב ציודה, הוא היה חי בבית מאוד מאוד פשוט. הכל היה פשוט. הייתה שם ספה מלפני, לא יודע, לפני רב יהודה הנשיא. מי שישב בספה, הוא היה שקע בפנים, יצא חבר'ה לעזור לו לעלות. הכל היה ישן, היה לו מעיל ישן, הכל היה ישן. הוא לא רצה לשום דבר של מותרות, גם האוכל גם חול. זה לא עניין אותו.
הרב שטיינמן. היה גר בדירה כזאת פשוטה. היה יושב על ארגזי תפוזים שנשארו לו ממלחמת השחרור. בלי מושב. אמר, זה טוב בלי מושב. לא נרדמי. על ארגזים. ארגזי דירה פשוטה. מישהו אמר לו, זה חילול השם. דירה כזאת. אם הייתה לי דירה יפה, זה היה חילול השם. יגידו, הנה, הוא נעול על רכוש וכולו. נכון. וכך הרבה תלמידי חכמים. כן? תראה, אתה צודק, כתוב דירה נאה. מרחיבה דעתו של אדם. דירה נאה, אישה נאה, כלים נאים. אבל צריך להיזהר, אמרו המפרשים, מרחיבים דעתו של אדם ומחריבים דעתו של אדם. צריך דרך האמצע. אז יש לו דרך האמצע. הגג לא דולף לתוך הדירה, הקירות הם לא מפויחים. דירה נקייה, בסדר, מה אתה רוצה? זה דרך האמצע. עולה עם בגדים פשוטים, לא מלוכלכים, לא קרועים, דברים פשוטים. ישנים, אז מה? בסדר. זה דרך האמצע. לא עוני המשפיל את האדם. היה פילוסוף דיוגנס. היה גר בחבית. חבית גדולה היה גר. בא המלך פריקלס, אמר לו, אולי בכל זאת אתה צריך משהו? אמר, כן. זוז מן השמש. סוב הסולי. לא יודע, זה לטיני, זה יודע יבני. זוז מן השמש. היה הולך בשוק של הטיני. מסתכל בחנויות, כל הדברים היפים, וקורא מאושר. אמרו לו, למה? אמר, אני כל כך מאושר שאני לא מעוניין בכל הדברים האלה בכלל שאנשים אחרים מתים עליהם. אשרי שאני מתים. אמרו לאנשים, ברוך השם, קיבלנו חינוך טוב בבית, אנחנו לא רודפים אחר רכוש. יש לנו חברים, למה לא יש, למה לי אין, וכל וכל. הורסים לעצמם את החיים. אבל תלמיד חכם, לא. מה שצריך. לא צריך מעבר. יש לך מעבר. תן לעניים. כלל גדול של החפץ חיים. חייך קודמים לחיי חברך, אבל מותרותיך לא קודמים לחיי חברך. אתה לא יכול לחיות במותרות, ולחברים חסר החיוני. במיוחד בעת הקורונה. הגניבות בסופרמרקטים גדלו פי שלוש. יש מצלמות, רואים הכל. לא גונבים מוצרי יוקרה. גונבים יוגורט שעולה שקל וחצי. רואים איש גונב סימילאק. זה כזה חלב לילדים. לוקח, משחיל פה. ראינו אנשים. אין לי חמישה שקלים לקנות אוכל. כל השכנים, כל החברים אומרים, בסדר, הלווינו לך, הלווינו. אנחנו לא יכולים להלוות יותר. מה אני אוכל? אם הוא לא ישלם שכר דירה, יזרקו אותו. אם הוא לא ישלם חשמל, ינתקו לו. אז אתה חי לך בארמון,
והוא אין לו אוכל. דוח מבקר המדינה, 12% מהנוער הרעב אוסף אוכל מפחי אשפה, ו9% מהנוער הרעב גונב אוכל. קוראים לזה פשעי עוני. אבל זה נושא אחר. גם אם כולם היו עשירים, שונא מתנות. אומר המהר"ל, ואשרי חלקו אשר זוכה אל המדרגה המעלה הזאת, אבל בעוונותינו לא רבים אשר הם בגדר תלמידי חכמים. אשר לתלמיד חכם על כל ראוי לו מידת הפשיטות בפרט, ומידת הפשיטות שאינו מקבל כלל, כמו שהוא ידוע כי כל מקבל הוא חומרי גשמי, שהשכל הוא פשוט אינו מקבל. ואתה בזמן הזה נהפך הדבר בעוונותינו הרבים, שחושבים כי גדר של תלמיד חכם שיקבל. ובוודאי דבר זה נמשך אל לימודינו, שאילו היה לימוד של דור זה כאשר הוא ראוי אל תלמיד חכם, הייתה הנהגתו במעשים מתייחסים לפי השכל גם כן, ודי בזה משום הכבוד. כלומר, בזמנו היו תלמידי חכמים רודפי כסף, מקבלים כסף. אתה רוצה שיערוך חתונה, תשלם. אתה רוצה שיפסוק לך, תשלם. כל דבר, תשלם, תשלם. הוא אומר, זה מאוד לא מתאים. מה נעשה? כבר בדורו היה ככה. וגם בדור שלנו. פעם הייתי בחוץ לארץ. רב מחוץ לארץ לקח אותי באוטו, אמר לי, פה יש יהודים כאלה. אמרתי, מה היהודים האלה? אני לא נכנס, אני לא... אין לי קשר איתם. אמרתי, למה? אין להם כסף לתת לי. מה, סתם? פרייר? הוא לא הולך לניחום אבלים. רב שהולך לניחום אבלים, משלמים לו. מה לא? למה לא? למה חתונה כן, ניחום אבלים לא? לא יאמן הדבר הזה. חתונה כסף, ניחום אבלים כסף, כל דבר. רב הוא מקבל. הרב קוק בא לערוך חתונה לאיש עשיר. האיש העשיר אמר לו, תודה, תודה, עם מטבע זהב ביד. הרב קוק רעד, הפיל את המטבע לרצפה ויצא. מה זה פה? אז בוודאי הוא צריך לאכול וכו'. הרבה פעמים אני אתן שיעור, אתה מוכן לתת שיעור? כמה זה יעלה? שום דבר. אבל אנחנו רוצים לשלם. שלמו כמה שאתם רוצים. רגיל. 600 שקל. זה לא יאמן. יש לי מה לעשות עם הכסף. נתתי שיחות על הפצודה, זה עולה. אלפים, אלפים, אלפים. 600 שקל. לשעה. יש בן אדם, הוא לא מרוויח 600 שקל ליום. הוא לא מרוויח 300 שקל ליום. אומרים לי, אנחנו רוצים מדרשה להזמין, מי אתה מציע? הרבנית הזו. לא יכולים. למה? היא רוצה יותר מדי כסף. מה זה פה? פעם הייתה מדרשה לבנות, מדרשה לנשים מבוגרות. טוב, לימדתי. בסוף נודע לי שהן צריכות לשלם. הלומדות, אמרתי, אני לא מלמד יותר פה, מה זה פה? הרבה פעמים היו
מזמינים אותי לשבתות. אנשים מארגנים שבת בבית מלון, ואני מוזמן לתת שני שיעורים, מקבל בית מלון חינם. אני ואשתי וילדינו, נחמד מאוד. יום אחד קראתי מאמר שכתב רב מקיבוץ דתי. זה בילוי של עשירים. אל תיתן יד. הוא צודק, הוא צודק. עשירים עושים להם שבת בבית מלון ועושים איזה שיעור או שתיים. מה, אני אלך לבילוי לעשירים? הקיצור, רב מקובל, מקבל. פעם מטלפנת לי בחורה, כן, מה יש? אמרה לי חברי, חברה, לכי לרב הזה, ייתן לך ברכה. תמיד טוב ברכה. ישבתי בחדר המתנה, הייתה שם הרבנית, אמרה 600 שקל. מה 600 שקל ברכה? חצופה אחת. ברכה זה שווה מיליון. אבל אין כל כך הרבה כסף, אני יכול 300. נזפה בה. של מה שיש. נכנסה לרב. הרב אמר לה, מה? נפחד. מה יש? לחצה עליו. את תמותי השנה מסרטן. אוי ובואי, מה אני יכולה לעשות? לא, לא. הוא אמר, אני לא יכול לומר לך. תחזירי עוד שבוע. אכלה את עצמה שבוע. אחרי שבוע אמר לה, תמותי מסרטן. מה יכולה לעשות? את יכולה לתרום לנו, אנחנו נתפלל. ארבע מאות שקל לחודש, 10 שנים. זה יוצא 50,000 שקל. ואז לא יהיה לך סרטן ותתחתני השנה. אבל אין לי מה כל זה. תלכי לבנק, תביא צ'קים. הביאה 12 כפול 120 שקים דחויים. אחר כך תלפנה אליי, אמרים, פתאום אני תופסת שזה לא אמיתי. אמרתי לה, תבטלי כל הצ'קים, ואל תשימי לב. אבל יליסוביה, זה הבטחתי. שום דבר, רימו אותה. אבל צריך לקיים הבטחה. זה לא הבטחה. טוב, תבואי לישיבה. נעשה לך התרת נדרים. אז הזמנתי את הרב קנדל, ועוד רב אחד שישב פה, הרב ארגמן, ישבנו למטה, עשינו לה התרת נדרים. טוב, כשיצא, אמר הרב קנדל, אבל לא צריך התרת נדרים. אמר, צודק, אבל שתרגיש טוב. אמר הרב ארגמן, צריך לדווח למשטרה. אין מה לדווח. זה חוקי, לצערי. אבל לפני שיצא, אמרתי, היא קרנה מאושר. אמרתי, לא, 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 לא. את צריכה לשלם לכל אחד משלושתנו 1,000 שקל. התפוצצה מצחוק. אמרתי לה, ניצחתי. וסיפורים כאלה, אפשר מהבוקר עד היום. רב אחד שמקבל הרבה כסף. הוא לא שילם מס הכנסה. חייבים לשלם מס הכנסה. בצורה. היה גם רב אחד מפורסם. לא שילם מס הכנסה. עסקת טיעון, 40 מיליון שקל. מס הכנסה. עסקת טיעון. אז כמה הוא יכניס? הרב הזה בצורה. לא שילם מס הכנסה. אמרתי לאשתי, את יודעת כמה כסף יש לו? הנה תראי פה, פורבס, רבנים עשירים בישראל, יש לו 75 מיליון שקל. היא אמרה, הוא עשיר. לא, בוא, תראה את כל הרשימה. 100 מיליון, 200 מיליון, 0.5 מיליון,
מיליארד 300 מיליון. היא אמרה לי, אז הוא אני, לא רק 75 מיליון. מה נגיד לך? סיפורים בלי סוף. מה שהמהר"ל אומר בכאב, זה עדיין ככה היה. אנשים תמימים מרמים אותם. להפך, אז הם מסתמכים על שמואל הנביא, שהביאו לו כיכר לחם ורבע שקל. אין בעיה, זה אני מאפשר שתיתנו לרב כיכר לחם ורבע שקל. זה לא סוף העולם. וכמובן כולם יודעים את זה, וזה חילול השם. חסידים אמרו, אני חסיד, נותן אמון ברבי, הרבי צריך להיות משהו, אז אני משלם כל חודש 300 שקל, זה לא הרבה, אבל יש לו 10,000 חסידים. 10,000 כפול 300, נראה אם אתם יודעים חשבון, כמה זה יוצא לחודש? לומדים רק תורה, לא יודעים חשבון. 3 מיליון לחודש. יש לו בית מפואר, וחסיד, הילדים ישנים על הרצפה, על מזרונים בחדר האוכל. זה מעורר אצלי תמיהות. הרב קוק היה רב ביפו. אמרה הרבנית לראש העירייה דיזנגוף, בעלי לא קיבל משכורת כבר חודשים, אנחנו לוקחים במכולת בהלוואה. הוא אמר לו, נכון, אני משלם כל חודש. מה זה אתה משלם? אין חידה. אמר דיזנגוף, עוד כמה ימים משלם למשכורת, תעקבי אחריו. הוא יוצא מהעירייה, פוגש אותו יהודי, הרב, הרב, אין לי כסף לילדים, כך. הרב, כך, כך, כך. הרב, כבר לא מוכרים לי במכולת, באשראי, כך. איך הרב יקנה במכולת? לי יתנו אשראי, הגיע הביתה, חק. אז הרב, הרבנית והרב דיזנגוף, דיזנגוף עשו הסכם סודי שהוא ייתן לה את המשכורת. הוא חילק את הכל. לא נשאר לו כלום. זה רב אמיתי. כן, כן, מה. די בזה. די בזה משום הכבוד. יש שאומרים לי, אני נותן שיעור, מבקש 100 שקל. אז מה הבעיה? רבנים כועסים עליי. למה? כי הם מבקשים 600, וזה מוציא עליהם שם רע. אז אולי אני חייב לקחת 600. אמרתי, לא, אתה בסדר גמור. גם 100 שקל זה הרבה. אבל אתה לא אשם. בהם. פעם קיבלתי מכתב מהגרמנים ימח שמם, אתה זכאי לפיצויים כי סבלת בשואה וכו'. לא סבלתי כלום, הייתי תינוק. טוב, לא משנה, לא רציתי את הכסף. כסף גרמני ארור. תפן אליי אחד מהמשרד שם, יהודי רג'ון, קח את הכסף. זה לא מתנה. זה כסף שלך שמחזירים מה שהם גנבו. אמרתי, אתה צודק.
לקחתי את הכסף, אמרתי, זה יהיה להוציא ספרי הרב צבי יהודה. אם הגרמנים היו יודעים מה אני עושה עם הכסף שלהם, היו מתאבדים. בסדר. שיהיה הכסף הזה. אבל יש שסירבו. אחרי קום המדינה, הגרמנים רצו לשלם פיצויים במדינת ישראל. היו הפגנות אלימות שאי אפשר לתאר. נגד הכנסת. מסביב לכנסת. כנסת היה ברחוב המלך ג'ורג'. הביאו משטרה. המפגינים דחפו את המשטרה. בגין עמד בראש. אסרו עליו לכנס לכנסת אחר כך בתור עונש כמה חודשים. ואז באמת היה חסר פה כסף. אנשים היו רעבים. אנשים עשו הפגנות כדי לעבוד, אבל לא היו מקומות עבודה. כדי לפתח מקומות עבודה צריך כסף. צריך לקנות נשק לצבא. בלי נשק אתה לא יכול להילחם. אנשים אומרים, לא, לא, לא נקבל כסף. טוב, זה לא שונא מתנות תחיה. זה שונא גרמנים יחיה. זוכר חבר, הייתי גר בחברון, טרמפים, יהודי נסע ברכב גרמני, הוא לא הלך. תגישים אותה. הוא לא רצה. עמד בטרמפים. לקח דגל, גרמניה שרף בכיכר פריז. משפט. אסור לשרוף דגל של מדינה ידידותית. הוא יצא זכאי. היא לא מדינה ידידותית. יש יחסים דיפלומטיים, אבל זה לא אומר שהיא ידידותית. יצא. נכון. אז זה גרמניה. אבל בכלל. אני לא מדבר ילד קטן, צריך לתת לו מתנה ליום הולדת. זה הרמב״ם בהקדמה למשניות. ילד קטן. אדם מבוגר. שונא מתנות יחיה. הוא לא חייב. הוא לא סוחד, נותנים לו. אבל תלמיד חכם, כדי להתגדל בתורה, שיוותר על זה, ולא יקרה. טוב, עד כאן היום, בעזרת השם.